בוקר טוב לכל עם ישראל. אני רוצה להגיד לכם משהו אחד. מי אתם הדתיים? אתם בכלל לא דתיים, כי דתי לא יעשה דבר כזה. תפגינו בצמתים, שלא תיתנו לאנשים לעבור, שאישה בהיריון תיפצע. אני גם שומע תורה ומצוות, ובחיים לא יעלה על עצמי לדעת שאם אני לא אסכים עם משהו או עם מישהו, אני אקח את עצמי תחוק לידיים. מי אתם בכלל שתפגינו, שתלכו באלימות, שתוציאו שם רע לדתיים, שאנשים שיתקרבו, שרצו להתקרב לאמונה, בגללכם לא יתקרבו. זה בורא עולם החליט, שזה מה שיהיה. אתם הולכים נגד בורא עולם, אתם מפגינים נגד בורא עולם. תתחילו להקשיב לרב אייל אמרמי. הרב אייל אמרמי, רב ענק. תתחילו להקשיב לרב אינוקה, תתחילו להקשיב לרב אמנון יצחק, לרב יגאל כהן, לרב שניר גואטה, לרבני אמת, לא לרבני שקר. ואני בטוח ב100% ששום רב לא אמר לכם ללכת להפגין. אתם עושים דברים על דעת עצמכם. אתם אומרים לילדים שלכם, אבא הולך להפגין, לא יודעים מתי הוא יחזור. יש חיילים שלא אומרים לילדים שלהם כלום ובאמת לא חוזרים, מתים. השם יעזור, ואל תדאגו. הם למעלה בהיכל הכי גבוה עם רבי עקיבא. אז יאללה, אתם לא באמת דתיים. תקפלו, תעשו תשובה ותחזרו בתשובה. השם יעזור ויסלח.